היי, אני מלבישה שמלת טלטלים. שמלה מאוד מאוד נעימה ונוחה, זו שמלה עשירה בבד עם שילובי בדים, יש פה 1, 2, 3, 4 שילובי בדים שונים. השרוול, אם רוצים, אפשר למתוח אותו והוא נפתח. אם רוצים, מקמצים אותו והוא נשאר. אותו דבר כאן, אם רוצים, פותחים וזה נהיית שמלה רחבה, לא קרובה לגוף. אם רוצים, מקפצים בכזאת צורה. שמלה מתנסנסת, כזאתי. יש לה כיסים כיפים לשים בפנים את הטלפון ואת הידיים. התכשיטים שאני עונדת הם תכשיטים שאני מביאה מאיטליה, מחברה שלי שהיא מעצבת מדהימה. גם הצמיד, בדרך כלל יש לי סיפור של צמיד ושרשרת. בחנויות יש לנו מלא ידעים שמאוד מאוד משתלבים עם הקולקציה שלי, אז אם את רוצה משהו מיוחד, תבואי לאחת החנויות.